הסרטון הזה שווה לכם המון כסף. שלום, שמי ליאור ברק, מרצה במכללת פסגות. בסרטון זה אראה לכם דרך פשוטה שכל אחד יכול לבצע באופן מיידי כדי להגדיל את הרווחה הכלכלית שלו. אני לא צוחק, חוזר ומתחייב. הסרטון הזה שווה לכם המון כסף, והוא טעימה ראשונה מקורס חדש שבו עלמד דברים שכל אחד חייב לדעת. כיצד להפוך 100 אלף שקלים ל-640 אלף שקלים? בתמונה אנו רואים את מדד ה-SNP. משנת 1995 ועד היום, תקופה של כ-20 שנים. שימו לב שבגדול המדד עלה, ומשקיע שהיה שם 100,000 שקלים במדד ב-1995, היה היום עם סכום של 434,000 שקלים. מייצג תשואה של 330% בתקופה זו. אך אם היינו יודעים לסנן את הירידות הגדולות בשנת 2000 ובשנת 2007, ולהיות מחוץ לשוק באזורים שמסומנים בכחול טורקיז, היינו יכולים להפוך את אותם 100,000 שקלים ל-640,000 שקלים, תשואה של 540% אחוזים בתקופה. שימו לב, לא אני צבעתי באופן ישיר את הגרף, אלא נתתי למחשב לזהות מראש את האזורים שכדאי להיות מחוץ לשוק, על פי שיטה שעלמד בקורס. מכפיל כסף, או מה הורים יכולים לעשות עם קצבת הביטוח הלאומי. תכירו את אבי ובני. הם לא מכירים אחד את השני, שני בני שלושים ולפני שלושה חודשים הפכו לעבוד צעירים. הם מקבלים בכל חודש 140 שקלים מביטוח לאומי, מה שנקרא דמי קצבת ילדים, ומוסיפים עוד 100 שקלים מכיסם בכל חודש, בכדי להבטיח מימון לימודים אקדמיים לילד שלהם, כשיגיע בעזרת השם לגיל 21. אבי הולך למקום שהוא מכיר הכי טוב, ומצליח לצבור סכום של כ 67000 שקלים. בני מצליח באותן הפקדות ובאותו הזמן לצבור סכום של כ 134 אלף שקלים. זהו סכום שגדול פי שתיים מהסכום שאבי הצליח לצבור. בקורס תקבלו כלים שיאפשרו לכם להשקיע את הכסף לטווח ארוך בריבית גבוהה. בואו נדבר רגע על פצצת הפנסיה ונראה כמה מהכותרות האחרונות בתקשורת. למשל, שיטת הפנסיה הקיימת דנה לעשרות שנות עוני, אומר מנכ״ל מגדל בשנת 2013. כל שנה של עלייה בתוחלת החיים מורידה חמישה אחוז מהקצבה של הציבור, אומר סגן המפקח על הביטוח באוצר. הריבית שלפיה מחשבים את הפנסיה לא מציאותית, היא יוצרת מצב שבו עמיתים פעילים מסבסדים פנסיונרים, אומרת הממונה על שוק ההון. הפנסיה, פצצת זמן גרעינית חברתית, אומר יושב ראש כלל ביטוח. שליש מהחיסכון לפנסיה נחתך כדמי ניהול, אך חמישים אחוז מהחוסכים לא יודעים במה מדובר, מסקר של כלכליסט ומכון המחקר מדגם. לקחתי לעצמי מטרה, ללמד בקורס את הדברים שחובה על כל אדם לדעת ולהכיר. אני מבטיח לכם שעם הידע הנכון ניתן לעשות מספיק דברים כדי להגדיל את קצבת הפנסיה החודשית. להגדיל את הפנסיה ב-130,000 שקלים. הבטחתי, אז אקיים. אני עומד להראות לכם דרך פשוטה להגדלת הרווחה הכלכלית. תכירו את יוני ומשפחתו. יוני בן 30 והכנסתו החודשית היא 9,000 שקלים לחודש. יוני מפריש ממשכורתו 5.5% לקרן הפנסיה, כדי לקבל בפרישה 6,560 בחודש. אך בשיחת טלפון לסוכן הפנסיה שלו, הוא יכול להפריש את המקסימום שמותר בחוק, 7%, ולהיות עם פנסיה של 7,099 שקלים בכל חודש. בצעד אחד קטן, הוא יכול להגדיל את הפנסיה שלו, וגם אתם, ולאורך תקופה של 20 שנים, אנחנו מדברים על סכום מצטבר של 130,000 שקלים. כמובן שלאור מה שהראינו עד כה, יש לקחת בעירבון מוגבל את המספרים. האם יוני יקבל 5,000 שקלים בפנסיה? 4,000? 3,000? מאוד תלוי בהתנהלות שלו. שימו לב לציטוט הבא: אזרח ממוצע בישראל יגיע לפרישה עם 35% תחלופת שכר. זאת אומרת שאם הייתה לי משכורת של 10,000 שקלים, אני אצטרך לקיים את עצמי ב-3,500 שקלים, וזו בעיה אמיתית, אומר יושב ראש ארגון המתכננים הפיננסיים. למי הקורס מתאים? למי שרוצה ליצור תוכנית חיסכון טובה ואפקטיבית. הורים צעירים שרוצים לנצל את הקצבה החודשית מביטוח לאומי. סטודנטים שרוצים לחסוך כסף לטיול גדול או רכב וכדומה. כל מי שרוצה להגדיל את הרווחה הכלכלית שלו באופן עצמאי, בין אם הוא עצמאי או שכיר. למי שרוצה לקבל כלים טכניים ופונדמנטליים נוספים להשקעות בשוק ההון או למסחר. למי שרוצה להבין מהי פנסיה, קרן השתלמות, ביטוח מנהלים, כיצד ניתן לנצל את הכסף שאנו חוסכים וכיצד ניתן באותן הפקדות חודשיות להגדיל את הקרן שלנו. זהו קורס חובה, הן לחסרי הידע בשוק ההון והן למקצוענים. בקורס אני לא מלמד נוסחות, אני מלמד פרקטיקה. בואו נצא ממעגל הבורות יחד. תודה על ההקשבה, מקווה לפגוש אתכם בקורס הקרוב, ליאור ברק.